בואו נדבר על משהו שלא אוהבים לדבר עליו בדרך כלל. לכל אחד מאיתנו יש תוחלת חיים צפויה מסוימת, תלוי באיכות החיים שלו. גם לשנקל פה יש תוחלת חיים, אומרים שהם יכולים לחיות עד גיל 70, הממוצע חיים שלהם זה בערך גיל 40-50, אבל אני מאחל לשנקל כמובן שיחיה לחיים ארוכים, זה אומר שהוא יחיה אפילו יותר ממני. אבל אם אנחנו מסתכלים על תוחלת החיים של בני אדם, וואי שנקל, זה היה משטעות לפנות אליך, תראה איזה צומי אתה. אם אנחנו מסתכלים על תוחלת החיים של בני אדם, אז לפי החישובים שעשיתי, אף על פי שאני שומר על אורח חיים, או בזכות זה שאני שומר על אורח חיים בריא, תוחלת חיים של גבר בישראל זה גיל 83, וכשאני בדקתי ומילאתי מה, יש כל מיני מחשבונים כאלה, מה תוחלת החיים הצפויה שלי, עם זה שאני שומר על אימונים, ואני עושה כושר, ושומר על בריאות, ולא מעשן, 91. זה אומר שממש נכון לעכשיו, 50% מהחיים שלי כבר מאחוריי. ולגביהם האמת, אין לי הרבה מה לעשות. וזה בדיוק מה שאני בא לדבר איתכם היום. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בתשומת לב לא מה קורה בעבר, אלא מה קורה בעתיד. יכול להיות שחלקכם צעירים ממני, ובטוח חלקכם גם מבוגרים ממני. אני חושב שמה שקובע את האיכות חיים שלנו, היא לא מה שעשינו עד היום, אלא למה אנחנו קמים בבוקר מחר. אחד הכוסות שלי במשרד עם אחד הציטוטים האהובים שלי אומר שאם אתה קם בבוקר בגלל השעון אז תחזור לישון, ואני היום באופן אישי קמתי ב-4:50 והיום זה יום שישי. אתם צריכים כבר לדעת את זה, כי שנקל בא הביתה בימי שישי, נכון? אז אני בא הביתה בימי שישי ביחד עם שנקל, ולכן אני מצלם לכם את זה, וקמתי ב-4:50 אף על פי שהשעון היה מכוון ל-6:40. ולמעשה כל מה שאני בא להגיד לכם, שאני קם מוקדם כי אני קם בתשוקה. אשתי אומרת לי, תגיד למה קמת כל כך מוקדם? אני אומר לה, לא יודע, פשוט קמתי, היה לי מה לעשות. קמתי לעבודה, עבדתי, ולא הלכתי לעבודה כי זה איזה עונש, כי זה משהו שאני נהנה ממנו. ובשבת הקרובה אני הולך לעשות משהו שאני מאוד אוהב מחר. אני הולך לשמח 230 ילדים, זו הסיבה שאתם רואים פה ארגזים, במקווה ישראל, שזה משהו שהוא הכיף שלי. והאמת שהדבר הבא שמטריד אותי זה איפה אני הולך לאכול צהריים עם אשתי היפה ביום שישי, איפה אנחנו הולכים לבלות, המשחק כדורגל שאני הולך לעשות כרגע עם הבן שלי עד שאשתי תגיע. ובקיצור, אני מתכנן את החיים שלי כמו שהייתי רוצה לחיות אותם. רוב האנשים לא באמת מתכננים את החיים שלהם, ואולי מה שאתם צריכים זה את קריאת ההשכמה הזאת. לכו ותבדקו מה תוחלת החיים שלכם, יש מלא מחשבונים לזה באינטרנט. למעשה אתם יכולים פשוט לרשום Life Expectancy Calculator ואתם תוכלו לחשב את זה, או תוחלת חיים. תוחלת החיים ממוצעת זה 83 בישראל. לשמחתי אני שומר על הבריאות, אז יכלו לי לחיות עד גיל 91. ואולי כשתראו כמה שנים נשאר לכם לחיות ותדמיינו בני כמה יהיו הילדים שלכם, או מה אתם רוצים להספיק עד אז, פתאום תשנו קצת הדרך שבה אתם חיים. אני כל כך רואה, ומה שנקרא כואב לי לראות אנשים שמבלים את החיים שלהם בלי להגשים את עצמם, חולמים לעשות משהו ולא עושים אותו כי ההורים, כי הסביבה, כי הכסף, כי הזמן, כי הנטפליקס יותר חשוב. לכו להגשים את עצמכם, זה מה זה כיף. ממליץ לכם בחום, אתם תרגישו שאתם במקום אחר לחלוטין. אז אני באמת רוצה שתהיו ברווח וברווחה. ואפרופו, אני חייב ככה לפתוח סוגריים. היום, על אחד השיעורים שלי, מישהו הגיב לי, הוא אומר לי, וואי, קשה לשמוע אותך, כמה חומריות. אז כתבתי לו, אני לא יודע איך אתה קונה במקולת, אבל אני קונה עם כסף, זה עדיין לא אומר שאני לא עושה גם רווח וגם רווחה. אז לכו לשמור על הרווח ועל הרווחה, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.